Participation, כל מה שחשוב לדעת על שיתוף מטופלים לשינוי מערכת הבריאות. אהלן נורי. היי ליאת, מה העניינים? בסדר, מה קורה? בסדר גמור. אז אנחנו בפרק נוסף של הפודקאסט שלנו, והפעם על נושא שקרוב לליבי, ואולי גם ללבך איפשהו. כן, היסטוריה של, חלק מההיסטוריה מאוד מאוד חשובה בתחום הזה של העצמת מטופלים, ספר ותנועה של נשים שעשו שינוי מאוד מאוד גדול, שנקרא Our Bodies Ourselves, אני עוד ארחיב בהמשך. אבל אנחנו צריכים להתחיל לספר למה נשים ובריאות ומה הסיפור פה. יש כל כך הרבה זוויות לדבר הזה. נכון. אחת הזוויות המעניינות היא דווקא זווית שבגללה פעם הצגתי לך. לא פעם אחת, אורי, בוא. קבוצת הפייסבוק שאת מנהלת. נשות עולם הבריאות מתאחדות, קבוצת פייסבוק של נשים בעולמות הבריאות. נכון, וכגבר אתה נחשף רק למה קרה שם, אתה לא יכול להיכנס. עושות לך פומו מטורף. נכון, היה לי פומו קשה, כי היו סשנים ממש ממש מעניינים, והתבאסתי שאני לא יכול לשמוע אותם, כי ג'נדריאלית הייתי מופלא, אבל זה רק שיעור בצניעות. נכון, כי התשובה אליך הייתה, אורי, יש כל כך הרבה פורומים לגברים, וכאלה שמובילים גברים. נכון, אז בהיותי גבר, ומי שרואה את הוידאו לבן, גבר מחובר לצדו הנשי. נכון, אז רגע, קודם כל, בסוף פרצתי את הגבול, ועשיתי סשן, נחשו על מה, בפורום אנשים, והבאתי גם גבר הגבר היחיד עשה סשן בפורום. נכון, והבאתי אורח ואורחת שהייתה מדהימה, ואולי נדבר עליה בהמשך. בתחום הזה, כדי לדבר על זה, כי יש בזה קשר גם ליזמות וכו'. ואם אנחנו מדברים על נשים ועל בריאות ועל פמיניזם ובריאות, יש בזה המון קשר, ויש בזה קשר להעצמת מטופלים, וזה הפרק הזה מוקדש לזה, אבל לפני זה, מכיוון שאני ג'נדריאלית, לא חוויתי כאישה את מערכת הבריאות, אנחנו צריכים לדבר עם המטופלת. ופה זה את. אז אני אשמח לשמוע רגע איזושהי חוויה שלך, או סיפור שלך, שידגים לנו את המורכבות הזאת, שקיימת מאז ועד היום, אולי בצורות אחרות או בווליומים אחרים, אבל קיימת. לצערי, אני לא בטוחה כמה בצורות אחרות וווליומים אחרים. אני אספר סיפור שזה לא פעם הראשונה שאני מספרת אותו, אבל הוא כל כך בעיניי מאפיין את הגישה לנשים במערכת הבריאות, שאני חוזרת עליו במקומות מסוימים. לפני כמה שנים הגעתי למוקד של מכבי, אנחנו עוד פעם עם מכבי, סליחה. הגעתי עם דופק מאוד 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 מהיר וסחרחורות, מלווה באמא שלי ובעלי, כולנו מפוחדים ומבוהלים, ואני שוכבת שם על המיטה, ומגיע הרופא שהיה כונן באותו יום במוקד, מסתכל עליי, מודד לי את הדופק, שואל אותי בת כמה אני, באיזה גילאים הילדים שלי, ואז אומר לי, טוב, אני רואה כמעט כל יום נשים כמוך מגיעות לפה, אני אתן לך כדור, ומהר מאוד הדופק ירד ואת תוכלי ללכת הביתה. ואני הייתי, בדרך כלל אני מטופלת מאוד מעורבת, אבל הייתי באמת עם דופק גבוה וסחרחורות ולא ממש מגיבה. וקיבלתי את הכדור, ונחש מה? הדופק לא ירד. מה היה בכדור? זה היה כדור הרגעה. והרופא בדיעבד חשב שאני היסטרית. מכיר את המונח נשים היסטריות? המושג היסטריה נובע מהרחם. כן, יש לו... בלטינית, זה נקרא גם היסטרקטומי. השם של הרחם הוא היסטר משהו, והיסטריה זה רחם שיצא מדעתו. נכון, ולאורך השנים נשים הוגדרו כהיסטריות, כלומר, לוקות באיזושהי חרדה מסוימת, בכל מיני ומינים של מקרים, ובמקרה הזה זה לא היה אפילו קרוב ללהיות נכון, ועם אמא שלי שאז פשוט באיזשהו שלב העמידה אותו במקום ואמרה לו, אתה עשית לה בדיקת דם, והוא סירב לעשות לי ספירת דם עד שהיא התעקשה ונשלחה ספירת דם וחזרה מזעזעת, והוא כמעט קבר את עצמו, הצבע התחלף, הוא הפך להיות לבן ואני קצת פחות, ואז הוא הבין את הטעות שהוא עשה. עכשיו, היית בראש שלך בית החולה איזה רופא מבוגר כזה, לא, רגע, שאני צריך לשאול שאלה רגע. סליחה שהמוח הבלשי רפואי שלי, הוא עשה לך אנמנזה, הוא שאל אותך מאיזה מחלות את סובלת, דברים כאלה? לא, הוא לא רק שלא עשה, אמא שלי, שהיא כבר מכירה אותי, דיברנו באחד מהפודקאסטים שלנו על המחלה הכרונית שאני סובלת ממנה, אז אמא שלי מכירה אותי מאז שהייתי בת 14, ומכירה את המחלה שממנה אני סובלת, וזה הדבר הראשון שהיא אמרה לו.
היא סובלת הוא כנראה לא באמת הקשיב. כי הוא ראה, נשים כמוני, אמהות צעירות, לילדים קטנים, מגיעות עם איזשהו כנראה התקף חרדה, והחליט שכל פעם שאישה מגיעה עם דופק גבוה למוקד של מכבי, אז כנראה שזה המצב. כן, דופק גבוה, סחרחורות, עניינים, טוב, נו. כן. אבל זה דוגמה, כי הנושא של נשים היסטריות, אני לא סתם מעלה אותו, יש לאורך השנים, בשנים האחרונות זה כבר פחות רווח, אבל לא עד לפני... לא, זה לא פחות רווח, אבל יש הרבה דברים שהוגדרו... פחות רווח בהגדרה שלו. פעם זה היה by definition. בואו נדבר על מחלה שנקראת פיברומיאלגיה, שהרבה מאוד שנים, וגם היום, לדעתי, ההבחנה שלה היא איטית מאוד. א', כי הסימפטומים הם מורכבים ולא תמיד ספציפיים, וזו גם תסמונת, זאת אומרת, אנחנו לא יודעים מה שקרוי האטיולוגיה, או לפחות אני עוד לא יודע, יכול להיות שכבר יודעים, סליחה לכל הרופאים שבטח יתקשרו ויגידו, בטח שיודעים. כוכבית, אנחנו לא רופאים. אטיולוגיה, זאת אומרת, מה הסיבה הביולוגית וממה זה נובע, זו מחלה אוטואימונית כזאת או אחרת, פיברומיאלגיה, אבל הרבה נשים שסבלו ממנה הוגדרו כנשים שיש להן בעיה נפשית, היסטריה, בעיה אחרת, וזה, עכשיו, גם אנדומטריוזיס סובל מאותו, יש הרבה מאוד מחלות ותחומים, שלאורך השנים הוגדרו כהיסטריה של נשים, זו ממש הייתה הבחנה. צריך להגיד, הרבה מחלות מושפעות ממצב נפשי. נכון. גם באונקולוגיה. לא רק אצל נשים, אבל. באופן כללי, אני אומר, באונקולוגיה למשל, או בסוכרת למשל, אם חולה סוכרת או חולת סוכרת, סובלים מדיכאון on top of the סוכרת, הסוכרת תהיה פחות מאוזנת, כי לדיכאון ולמחלות נפשיות, יש השפעה על היכולת שלנו להתמודד עם מחלות ביולוגיות אחרות. צריך להגיד, דיכאון, וזה מחלות, זה בעיה ביולוגית, זה לא חולשה נפשית או חולשה אנושית, זה ממש בעיה ביולוגית שאנחנו יודעים היום להסביר אותה, את חלקה לפחות, או חלקה ניכר. יש לה גם טיפול שהוא טיפול... ויש לה טיפולים, ויש לה פה ויש לה שם, וכן, חלק מהטיפולים הם טיפולים בדיבור, אבל זה לא הופך את זה לאדם חלש, ולכן זה לא שזה, אבל אם יש בעיה ביולוגית, צריך לטפל גם בבעיה הביולוגית וגם בבעיה הנפשית, ואי אפשר לשים, אוקיי, זה ניתן ככה וככה, וזה יפתור את כל השאר. אבל אנחנו יודעים שלאורך באמת מאות שנים, זה לא עשרות שנים, כל מיני תופעות מאז שאתם מחשפות. מאז שאנחנו מחשפות, זה נכון. כל מיני מחלות של נשים, שהיו מחלות נשיות יותר, הוגדרו תחת אותו מונח של היסטריה, או לפעמים בכלל לא הוגדרו כמחלות, או לפעמים בכלל לא נתנו להם מקום, וזה לא, זה אולי כבר לא נאמר בצורה הזו, אבל לצערי ההתנהלות הזו עדיין קיימת. שוב, אמרת על מחלות שמאוד קשה להבחן, יש הרבה מאוד מחלות נשיות, סרטן הרחם, אמרנו אנדומטריוזיס, כל מיני מחלות שלוקח באמת הרבה שנים להבחן, שגם טיפולים תרופתיים לא תמיד נמצאים במקום הזה, גם מיזמים בתחום הבריאות הדיגיטלית, רק בשנים האחרונות מתחילים להיות מיזמים שלא קשורים להיריון ולידה, כל נושא גיל המעבר. יש המון תחומים שהם תחומים נשיים פרופר, אין מה לעשות, רק נשים יכולות להיות אימהות ויכולות ללדת, ויש להם רחם ויש להם שדיים, זה רק אנחנו פה. נכון, אבל אני צריך לציין את זה, גם במחלות שהן לא מחלות נשיות פרופר, או קשורות למערכות שלגברים אין, זה שונה בגלל מבנה הורמונלי אחר. אז למשל, אחת הבעיות הגדולות זה שהתסמינים להתקפי לב אצל נשים שונים באופן דרמטי מתסמינים אצל גברים, ומכיוון שרוב העולם מתנהג לגבי התקפי לב כאילו זה מחלה גברית, ודיבר בעיקר על התסמינים הגבריים, מלא נשים מתות מהתקפי לב, לא בגלל, אפרופו שאין טיפול, כי מבחינת הטיפול, הלב שלהם מתפקד מאוד מאוד דומה, וצריך לעשות את אותו טיפול. בגלל שהתסמינים הם אחרים לחלוטין, הן בעצמן הרבה פעמים דוחות. דוגמה מהזמן האחרון? רגע, דוחות את ההגעה לטיפול, וגם כשהן כבר מגיעות לטיפול, לפעמים אנשים חושבים שזו היא היסטריה. נכון, אז אני אתן לך דוגמה מהזמן... אני חושב שיש שיפור במודעות, I hope so, אבל זה עדיין עולם מורכב ובעייתי. גם מחלות כרוניות אחרות, הרבה פעמים משפיעות, מטופלות. הטיפולים להם משפיעים, יש תנועה גדולה על נושא של ייצוג נשים בניסויים קליניים, כי נשים מגיבות אחרות מבחינה פרמקולוגית,
ואז התרופה הם בכלל, במשך שנים, גם כיום זה עדיין לא מאוד רווח, נשים לא היו חלק מניסויים קליניים בתרופות, בגלל הצד ההורמונלי, בגלל החשש שההורמונים ישבשו בעצם את התגובה שלהם לטיפול, אז פשוט לא כללו אותן. או שכללו אותן בייצוג חסר, ואז זה לא נתן תמונה אמיתית. נכון, מדברים גם על, בסופו של דבר, מינונים, שמינון לנשים הרבה פעמים הוא לא המינון לגברים. יש פה, באמת, זה עולם מאוד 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 מורכב. ואפרופו, פה זה כאילו מצד אחד ג'נדריאלי, מצד שני, פה זה סופר ביולוגי. כן. זאת אומרת, זה המקום שבו ההבדל בין גברים לנשים הוא ביולוגי, לא רק, זאת אומרת, האפליה היא ג'נדריאלית. נכון. ההבדלים... הם ביולוגיים. הם ביולוגיים. אבל צריך להתייחס אליהם. לא מזמן דיברת על נושא של נשים והתקפי לב. אז קודם כל רציתי לתת לך דוגמה מהזמן האחרון, שרק לא מזמן ראיתי פוסט בפייסבוק של מישהי שהיא אשת יחסי ציבור של מרכז לבריאות לב האישה, וחשה בדיוק את כל התסמינים שהיא יודעת תמיד להגיד שמהווים התקף לב של נשים, העיצה את עצמה למיון, אמרה לרופא, יש לי את התסמינים האלה, אני חושבת שיש לי התקף לב, יותר מזה, והוא אמר לה, מה פתאום? אלה לא תסמינים של התקף לב. אז זה דוגמה אחת. רגע, אף לב, היה לה? לא, הכל היה בסדר, אבל אתה יודע, היא באה, זה מה שאומרים לנו. השאלה אם הוא רק אמר לה, או שהוא גם בדק אותה? הוא רק אמר לה, הוא בהתחלה סירב לבדוק האם זה התקף לב, והיא לשמחתנו אישה עקשנית, ובסופו של דבר בדקה את הנושא. אבל אתה יודע, עצם זה שהוא פשוט גלגל אותה מכל המדרגות, פחות או יותר. זה כבר זה. והדוגמה השנייה זה באמת, דיברת על הנושא של העולם החדש ונשים וכו' וכו'. אני השתתפתי לא מזמן בפאנל, ניהלתי פאנל על בריאות לב האישה של האיגוד הקרדיולוגי, שזה כבר שימח אותי שיש פאנל כזה במסגרת האיגוד, ובעצם דיברו שם על איך אנחנו משכפלים גם היום בעידן הבריאות הדיגיטלית, ובעצם שהכל כבר הופך להיות ממוחשב ומבוסס דאטה, איך אנחנו משתמשים על דאטה, שהוא בעצם דאטה שהוא עדיין ג'נדריאלי, הוא עדיין מוטה גברים, אני שמעתי לזה קיצור. לבנים. פעם תמיד הייתי אומר את זה, ואתמול שמעתי על זה גיגו. גיגו, garbage in, garbage out. אוקיי. אז גם פה אולי אנחנו ניגע... פה זה ביבו, זה bias in, bias out. זה לכל מי שבעולמות הדאטה, זה היה מאוד מעניין לשמוע, איך גם היום אנחנו צריכים, בדיוק כמו בתחום הניסויים הקליניים, לשים לזה דגש כדי לסובב את הגלגל בעצם למקום הנכון. אני מקווה שבאווירה שקיימת בימים אלו במדינת ישראל, לא נחזור אחורה גם בדברים אחרים. אז בואי נשוט אחורה קצת, ואחר כך נחזור עוד פעם קדימה. נשוט אחורה ממש ממש מזמן, וקצת מעבר לים, לשנה 1969. וואו, ממש אחורה. נכון. בארצות הברית, באותה תקופה, הפלות הם עדיין דבר לא חוקי. באופן מפתיע, גם עכשיו, הפלות בארצות הברית. לא, עכשיו זה up to the state. אז יש מקומות שזה לא חוקי. נכון, ברוב המקומות זה היה לא חוקי, ולא הייתה הגנה חוקתית, אחר כך נהייתה הגנה חוקתית מתוקף זכויות אדם, ועכשיו, לאחרונה, בית המשפט העליון בארצות הברית הפך את פסק הדין המפורסם של רו versus וייד, והחזיר בעצם את ההחלטה, האם הפלה תהיה חוקית או לא חוקית, ובאיזה צורה. זה עולם שלם של מתי זה נחשב הפלה, מתי זה לא, מתי זה עובר, מתי יש לו חיים, מתי אין לו חיים. זה עולם שלם שאנחנו לא ניכנס אליו עכשיו. החזיר את זה למדינות, ומתוקף זה הרבה מאוד מדינות היו להם חוקים שחיכו לרגע הזה, וברגע שהוסר ההגנה הפדרלית... חזרנו ל-69. חזרנו וזה, למרות שבסוגריים נגיד שהטכנולוגיה מסייעת מאוד לנשים מהמקומות האלה, או לחלק מהן לפחות, להתמודד עם זה. וזה נהיה יותר מסובך, כי העולם השתנה מאז 73, נדמה לי, שאז היה פסק הדין המקורי. אבל בשנת 69, אנחנו בבוסטון, בכנס של נשים, ואחד המושבים בכנס הנשים דיבר על בריאות. ונשים התחילו לדבר אחת עם השנייה, והבינו שהן לא מבינות בבריאות נשים, והן לא יודעות על הגוף שלהם הרבה מאוד, כי אף אחד לא מספר להם. ואז הם הבינו גם שהיחסים עם הרופאים שלהם הם יחסים מאוד בעייתיים, והן מרגישות לא בנוח, והן מרגישות שמתנסים עליהם, שלא נותנים להם את הטיפול הנכון. ולא בגלל שהן לא יודעות לדבר, אלא בגלל שהן נשים. והוקם פורום, שנקרא The Doctors Forum, למרות שלא היו בו רופאות. לא היו בו רופאות, נכון. ולא היו בו רופאים. היו בו רק נשים, פעילות פמיניסטיות, שהתחילו לאסוף את המידע הזה, ולהבין שיש פה משהו משמעותי, והחליטו לכתוב ספר. בהתחלה חוברת, שממש
כשרואים את החוברת הראשונה, זה כזה ממש דפים מודפסים עם לא מדפסת, עם מכונת כתיבה וכדומה. הם עבדו על זה, הם הפכו את זה לפרויקט במסגרת קולג' עמנואל, שהוא קולג' בבוסטון, ויצרו ספר שהפך להיות בעצם נקודת מפנה. למה הוא נקודת מפנה בעולם הזה? קודם כל הוא פעולה פמיניסטית. נשים החליטו לשחרר ולחשוף את הדיכוי שקיים ברפואת נשים. נשים החליטו לקחת אחריות? רגע, זה הפמיניזם. ואז, כשאתה מסתכל על זה מהצד ה-e-patient ומהחיבור הזה לשיתוף מטופלים, זה בעצם פעם ראשונה שלא רופאות, נשים שאינן רופאות, שאינן מומחיות בעולם הזה, כתבו ספר על בריאותן עבור נשים אחרות. עכשיו, את המחקר שלהם הם עשו גם בקרב מומחים ומומחיות, יותר מומחים באותם שנים וספרי רפואה, אבל זה לא רק המידע, זה גם סדר העדיפויות, על איזה נושאים מדברים ועל איזה לא. אוקיי? מיניות, דברים שעד אז היו מושתקים בעצם, והטרידו המון אנשים, לא דוברו כמו שצריך. כי מישהו אחר בחר עבורן על מה מדברים ועל מה לא. בדיוק. אז את המידע הם כן עשו ולידציה, והם כן השתמשו, הם לא זרקו, זה לא עולם קונספירטיבי, זה פשוט לקיחת אחריות על הבריאות שלהם. הספר בהתחלה ניתן בחינם, לאחר מכן הופץ ונמכר ב-70 סנט, בכוונה אפרופו, מתוך תפיסה שנשים במעמד סוציו-אקונומי נמוך, משכונות שהן בעייתיות ומאזורים בעייתיים, לא יוכלו להגיע אליו אם הוא יעלה הרבה כסף, ולכן הם עשו אותו ממש ממש מחתרתי וזה, והוא הגיע למלא מרפאות גינקולוגיות, והונח בכניסה. בהמשך הם הפכו את זה לעמותה. את העמותה הזאת בעצם דיברה עם הוצאת ספרים, כי זה הפך להיות עניין, והוצאות ספרים שמו לב, אז הוצאת הספרים סיימון שוסטר נכנסה איתם למשא ומתן להפוך את זה לספר אמיתי, לספר עם כריכה ועם עיצוב ובלה בלה בלה, ובתוך ההסכם הזה הוחלט שהוא עדיין יינתן ויחולק חינם בכל מרפאות הנשים בארצות הברית, זאת אומרת, גם אם הוא נמכר, הוא מחולק שם חינם, בדיוק מאותה סיבה, הם לא רצו שבצע כסף ימנע מנשים מסוימות להגיע למידע הזה. הספר הזה מאז יצא לפחות, בפעם האחרונה שבדקתי, לפחות ב-13 מהדורות. אוקיי. והוברט להמון שפות, תורגם, אבל זה לא בדיוק תורגם, כי יש אותו גם בארץ, יש עמותה שנקראת נשים לגופן, שלקחה את הספר והפכה אותו לעברית. אבל למה אני אומר הוברט ולא תורגם? הוא כאילו לא אפילו הוברט, הוא הפך להיות ישראלי, כי נשים ישראליות חוות את מערכת הבריאות שונה מנשים אמריקאיות. בישראל עושים הרבה יותר בדיקות בהיריון מכל מקום בעולם. זה חוויה של נשים ישראליות, זה עדיפות של נשים ישראליות שצריך לתת לה מענה, שלא ניתן מענה בספר אמריקאי. אז יש דברים שהם סופר, נקרא לזה ביולוגיים ואוניברסליים, אבל יש דברים שהם מאוד מאוד תלויי תרבות, גם במיניות, גם בהיריון, הפלות, כל מיני דברים. נגיד, בהפלות בארץ, בחלק מהמקומות, זה תהליך לא נעים וכדומה, אבל הוא לא אסור על פי חוק. נכון. ואפשר לעשות אותו עם אישורים, עם בעיות, זה לא חלק, עדיין לא מספיק חלק, אבל בסוף לעשות הפלה בישראל זה דבר יותר פשוט מאשר בארצות הברית באותה תקופה וגם היום. אז הדברים האלה משתנים. וזה, לטעמי, אחד הדברים היפים זה לראות איך זה קורה. ואז אמרת לי, ליאת, בואי נעשה פרק על רפואת נשים, זה קשור ממש לנושא של העצמת מטופלים. ואני שאלתי אותך, אורי, אבל איך זה קשור? ואז הסברת לי, ותכף אתה תסביר גם פה, ותדמיינו אותי עושה תנועה כזה של פיצוץ, ועשיתי לך התפוצץ לי המוח ואמרתי, וואלה. אז בוא רגע תסביר איך באמת הדבר הזה קשור להעצמת מטופלים. זה בעצם... זה פמיניזם, תראו, בסוף יש פה השתקה, ואני לא אוהב להשתמש במילה הזאת, סוג של דיכוי. אוקיי, לא סוג של דיכוי. למה אני אומר סוג של דיכוי? בגלל שהוא בא מכוונות, חלקו בא מכוונות טובות. בעצם עולם הבריאות ועולם הרפואה נגוע מיסודו בפטרנליזם. נכון. אוקיי? פטרנליזם במובן הרחב שלו, יש את הפטרנליזם, זה בדיוק מה שנקרא גברים מול נשים, ויש פטרנליזם במובן הזה של החלטה שמישהו יודע יותר טוב ממך, והוא צריך להחליט עבורך. עבורך. בדיוק. עכשיו, זה נובע ממקום מאוד מאוד עמוק, שבו רופאים במקור נחשבו בני אלים. אוקיי? דיברנו על זה. נכון. ופטרנליזם הוא עמוק מאוד ברפואה באותה תקופה, כי רופאים יודעים ומטופלים לא.
וזה אותו דבר, אם את מסתכלת על הסיטואציה, היא אותו דבר, זאת אומרת, מטופלים מועצמים בעצם באים להגיד, רגע, אתם לא יודעים יותר טוב מאיתנו בכל הדברים, אנחנו כן רוצים להגיד, אנחנו צריכים ייצוג, אנחנו צריכים דברים. אז יש פה עניין של ייצוג מטופלים מול ייצוג נשים, נכון? נכון. מדברים למשל על פאנלים, למה אין מספיק נשים בפאנל, ואז הרבה פעמים בכנסים של בריאות אני שואל, ולמה אין מטופלים בפאנל או מטופלות בפאנל? נכון. אז זה מאוד מאוד חשוב. ואומרים לך, כי כולנו מטופלים. מזל שהם לא יכולים להגיד, כי כולנו נשים. נכון, נכון, אבל לפעמים יש פאנלים נורא גבריים שמאורגנים על ידי נשים, כי החלק הבעייתי הוא כשזה שקוף. הרי מה בעצם פמיניזם עושה? הוא לוקח את מה ששקוף והופך אותו לנראה. נכון? נכון. זה נורא טבעי ככה זה, נכון? כשאומרים לך ככה זה, תבדקי למה. ככה זה לא טוב. זה אומר שיש שם משהו שכאילו הפכנו אותו והטמנו אותו כטבעי לחלוטין, ואם הוא מדכא משהו, זה אומר שיש פה מאחורי זה איזשהו דבר. והנושא הזה של מטופלים היה מאוד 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 דחני. תראו, זה קרה ב-69. בשנות ה-50 בארצות הברית היה נהוג לא לספר לחולי סרטן שהם חולים בסרטן, כי התפיסה הייתה שהם לא יוכלו להתמודד עם הדבר הזה. קצת כמו נשים היסטריות. הסתירו מהם את ההבחנות שלהם. לטובתם. כן. לטובתם. אוקיי? היום אני חושב שאפילו רופאים היו כזה מצטמררים מהמחשבה של לא לספר את ההבחנה, אבל שבועת היפוקרטס, נכון? אנחנו מכירים את היפוקרטס כאיש שאמר, first do no harm, ראשית על זה, ושבועת היפוקרטס היא יסוד ברפואה, אבל היפוקרטס כחלק מספר ההדרכה שלו אמר, עליך לבלבל את המטופל כדי פן דעתו תשב עליו, הוא יעלה משהו נגדך. אני יכול להביא פעם את הציטוט הזה. זה ציטוט נוראי, זה כאילו, תעבדו על המטופלים שלכם, כי אין להם מושג מהחיים שלהם. זה חלק מהיסודות של הפטרנליזם, הגיע לכאן, ולכן פמיניזם. ותנועת המטופלים המועצמים, שלובה אחת בזאת, לדעתי, our bodies ourselves, הוא לגמרי אקט פמיניסטי, אבל הוא מהווה את אחד מנקודות היסוד, בכל פעם שתקראו על patient empowerment, patient activation, patient participation, על ההיסטוריה, צריך להיות שם מקום שכבוד ל-our bodies ourselves, ולנשים בדבר הזה, ויש הרבה נשים אקטיביסטיות, יש הרבה מאוד עולמות, שבהם נשים מאוד מאוד מובילות את התנועות האלה, מאותו מקור בסיסי. אני חושבת שהיום אנחנו רואים את זה בעולם הבריאות. קודם כל, עולם הבריאות עובר מהפכה. אם בעבר הוא היה עולם מאוד מאוד גברי, ובשנים האחרונות הופך להיות עולם בהתחלה שוויוני, היום כבר יש אפילו הטיה גם לעבר אנשים, יש בזה אני לא יודע אם הטיה, יש בתחומים מסוימים, יש יותר נשים רופאות מאשר רופאים. יש יותר נשים רופאות מאשר גברים, אבל זה לא הטיה במובן הזה שזה, למה אני מתכוון? זה לא הטיה נגד גברים. לא, ממש לא. יש הטיה של השיווי משקל, נקרא לזה. הסטטיסטיקה מתחילה להיות שנשים יותר רופאות. נכון. אז קודם כל במקום הזה, אז אני חושבת, ברגע שנשים הם חלק מהשולחן, יושבות לצד השולחן או נושאות עליהן את הסטטוסקופ, אז אנחנו רואים הרבה פחות מקרים כאלה, אבל גם יש תנועות שממשיכות היום. כל עולמות הפמטק, הוקמו בדיוק מהסיבה הזאת, וכדי להכניס את כל עולם בריאות אנשים. וסובלות מאותם דברים שנשים סבלו, היו פחות השקעות. עדיין, אהבתי את היו, אורי, עדיין יש. נכון, סליחה, עדיין יש. אני חושב שפמטק הפך להיות עולם יותר ויותר חזק בשנתיים האחרונות, הוא מקבל נתח הולך וגדל, הוא הנתח הצומח בתוך השקעות הבריאות. למה אתה קורא פמטק? לצערנו, ההשקעות עדיין מגיעות יותר על עולמות של הריון ולידה, דברים כאלה, כששוב, אמרנו את זה בהתחלה, עולם בריאות הנשים הוא מאוד מאוד רחב, וכולל בתוכו גם דברים פחות סקסיים. אבל כן, יש איזושהי תנועה, אתה רואה יותר סטארט-אפים שמתחילים לטפל בנושא של גיל המעבר, אתה רואה יותר סטארט-אפים שמתחילים לטפל בכל מיני בעיות שהן בעיות נשיות. פעם שמעתי מישהי מספרת על זה, יזמת מספרת על זה שאמרו לה, אבל אין כסף במחלות נשים, והסתכלה עליהם ואמרה, אתם מודעים לזה שנשים הם הרוב בעולם? וכאילו, אז כן, לחלוטין. ואני מאוד מסכימה איתך, אמרתי, עשיתי קודם את הפוף הזה, שהתנועה הזאת, אני חושבת שהיא גם משפיעה בצורה משמעותית, גם היום, על עולמות שיתוף המטופלים, כי בסוף,
שנינו מאמינים גדולים בזה שעולם הדיגיטל עשה מהפכה בכל היכולת של המטופלים. רגע, זה יהיה פרק נפרד על דיגיטל והעצמת מטופלים. אפשר להגיד מילה. רק אני אגיד שיהיה לזה פרק מאוד מיוחד, כמו שאתם מבינים, גם קרוב לליבי וקרוב לליבה של ליאת הנושא הדיגיטלי, אז... נכון, אבל לא רק עולם הדיגיטל, אלא עולם הבריאות הדיגיטלית, הוא הזדמנות מאוד מאוד גדולה בנושא של העצמת מטופלים, כי הוא נותן המון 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 מידע אצלנו בכף היד. ולכן, שוב, יש פה איזושהי הלימה, ובגלל זה היה הפף הזה שלי, כי פתאום זה עשה לי סדר, איך עולמות הפמיניזם ועולמות העצמת האנשים, בסופו של דבר גם עוזרים בצורה משמעותית, להעצמת כל המטופלים באשר הם. כי הם נותנים שפה מסוימת, הם נותנים כלים מסוימים שאפשר להשתמש בהם גם בכל תחום אחר. וזה משמעותי מאוד. לגמרי, תנועות חופש נקרא לזה, אבל אני רוצה להגיד שבדבר הזה לפחות הכוונות הן לא רעות. לפחות בעולמות הרפואה, בדרך כלל הכוונות הן לא רעות, אבל לפעמים יש כוונות רעות, אני לא אומר שאין. זה מאוד מעניין, ואני רוצה להחזיר את זה קצת להיום. בחודשים האחרונים, הסיבה שכתבתי בבלוג שלי על Our Bodies Ourselves, אפרופו מופיע אצלי בהרצאות כבר מלא זמן כאחת מנקודות היסוד, אבל החלטתי לכתוב על זה בהרחבה, בגלל סיפור שקרה לא מזמן, סערה מאוד מאוד גדולה, יצא ספר לכבוד 100 שנים לרפואת הנשים, או 70 שנה, אני לא זוכר מה, ספר של הארי על רפואת נשים, והפלא ופלא על שער הספר של הארי ברפואת נשים. אף לא אישה אחת. אף לא, תמונה של מספר רופאים באמת חשובים בתחום, אני לא אגיד שלא, אבל אף אישה לא הייתה, למרות שיש, זה לא שאין, וגם בכלל כל הלוק של השער היה מאוד מאוד גברי ולא נשי, ויצאה על זה מהומה, הרבה מאוד. אני אוסיף גם שבתוך הספר הזה היה מאמר, שהתפרש בצורה... לא. הוא היה בתוך הספר. לא, המאמר לא היה של אחד המחברים, לא. הוא לא היה בתוך הספר, תודה לאל, הוא היה אז זה היה קשור לספר, אולי יצא באותו זמן. הוא יצא במקביל, ואני חייב להגיד שעל המאמר הזה, אני היום כבר חלוק אחרי הפוסט של הבת של המחבר, נכון. שניסתה להסביר, ויש פה שאלה, אבל אני שם אותה רגע בצד. הספר עצמו היה... השער של הספר הקפיץ המון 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 נשים וגברים. אחת מהן יושבת כאן. וזה, שכתבו על זה, זה הפך להיות סערת רשת, איך יכול להיות שכזה דבר, ואז נזכרתי בסיפורן של Our Bodies Ourselves, שעשו בדיוק את אותו דבר, ולכן זה התחבר לי, ואני חושב שזה עד היום, העניין הזה, צריך להבין שחלק משיתוף מטופלים זה גם להבין שיש דברים שנשים חוות, וצריך לשים אותו רגע בפרונט, על מנת שהרפואה תתייחס אליו בצורה הנכונה. על מנת שאפשר יהיה לטפל בצורה שהיא תהיה טובה ומועילה לשני הצדדים, כי ברגע שאתה גם לא מטפל נכון, בסוף, אם אני מסתכל על זה רגע מהזווית הכי צרה, אתה מייצר מטופל שחוזר וחוזר וחוזר, נכון. ולא מקבל את המענה, בגלל שההבחנה לא נכונה, דרך הטיפול לא מותאמת. שוב, אם אנחנו לוקחים... השאלות הנכונות לא נשאלות, נכון. ואז התשובות הנכונות לא ניתנות, או לפחות לא הולכים בכיוון של התשובות הנכונות, בגלל איזושהי הנחת יסוד מוטמעת, ובגלל שזאת אישה, זה קיים על עוד דברים ועל עוד מיעוטים באוכלוסייה, חייבים להגיד, זה לא רק פה. לחלוטין. פשוט נשים הם 51%. הם רוב שהוא מיעוט. כן, בדיוק. אז זה מאוד מאוד בולט, אבל זה נכון. יש גם מחלות שהן יותר מגזריות. יש אין ספור דברים, באמת, דברים שקורים בעיקר בפריפריות. אני לא מדברת רק על מדינת ישראל, באופן כללי בעולם, עולם שלישי. מיעוטים באשר הם. נכון. לחלוטין. בסדר, אנחנו כבר הבנו שרפואה היא לגברים לבנים בני 70 פלוס. לא, 50 עד 70, אם אני זוכרת נכון. אז אני עדיין לא שם. למזלך או נגדך. לא, אני חייב להגיד, רגע, אני חייב להגיד. אני חושב שיש שינוי בתוך עולם הרפואה. יש שינוי עצום. יש שינוי עצום. הוא עוד לא שם, אבל יש שינוי. אני מדבר עם הרבה רופאים, אני שומע הרבה אמירות, שלא הייתי שומע. אתמול ישבתי עם רופאים, ושמעתי, אבל המידע הוא של המטופל, הוא לא שלנו. אמרתי לעצמי, ולא הייתי צריך להגיד את זה ראשון. כלום. אז אני לא הייתי צריך לריב עם אף אחד. בדיוק, אבל עדיין רגע, זו תפיסה, עדיין המידע של המטופל לא אצל המטופל, אבל עצם העובדה שמישהו שהוא מנהל מחלקה אומר את זה, אומר לי, יש שינוי. נכון. יש שינוי, זה יגיע, זה יטפטף. בסוף, אנחנו נראה את זה. או מנהלת מחלקה שאמרה,
מה זאת אומרת? אני חושבת שהתיק הרפואי לא צריך להיות בכלל בידי הקופה, הוא צריך להיות על הענן של המטופל באופן אישי. אמרתי לעצמי, ולא הייתי צריך לתת הרצאה כדי להגיד את זה. אני אומר את זה המון שנים, אפרופו, תמיד רופאים אמרו לי, כן, ברור, זה של המטופל. אבל אז זה אומר להם, אוקיי, אז תיתנו זה, ואז היו תמיד מתחילים להתפתל, או אומרים, זה נורא חשוב, זה יגיע. אבל צריך לתרגם את זה, צריך להסביר לו, אם הוא יקבל את זה ככה, אלף ואחת רוצים. אני אגיד משהו, אני חושב שזה חשוב, שזה מתקדם. זה התחלה של... נכון. ואת בטח רואה את זה בשיחות שלך, שהן בטח אחרות קצת, שיש את השינוי הזה. הוא מתחיל לקרות, זה מוטמע יותר ויותר במערכת. אני חושבת, אורי, שלא רק בכנסים, לא רק בהרצאות ולא רק בשיחות, אלא גם במערכת עצמה. אתה כבר רואה שבטח ובטח בדור הצעיר של הרופאות והרופאים, גם המאבק שלהם, בואו נדבר על מאבק המתמחים, אני חושבת שהוא חלק מזה. בסופו של דבר, הרצון לתת רפואה טובה יותר, המחשבה על מה הם צריכים בתור רופאים כדי לתת למטופלים שלהם את התשומת לב ואת ההקשבה שהם זקוקים לה, ושאת זה אי אפשר לעשות אחרי אי אלו שעות שבהן לא ישנת. כל המקומות האלה הם מקומות שלאט לאט גם עולם הרפואה מתכוונן לעבר הקשבה והכלה ושיתוף של מטופלים. אני חושבת שא' הם עוד לא יודעים לומר את זה, או לפעמים אומרים את זה, אבל לא באמת מתכוונים לזה. לא, אני חושב שהם אומרים את זה, אבל זה, שוב אני אומר, בתוך מערכת שמתוחה עד הקצוות, מאוד מאוד קשה ליישם את זה ביום-יום, ובואי נגיד את האמת. גם מתוחה וגם ראשיה. זה מאוד קשה, זה מאוד קשה. אחרי 14 מטופלים ביום, שאתה צריך לראות את כל אחד, או 30 מטופלים, למה 14? 14 זה יום חלש. 30 מטופלים ביום, עם מלא מלא מצוקה וקושי. כמה אדם יכול להכיל, כמה אדם יכול להיות נחמד, מקשיב, מסביר, מדבר ב7-8 דקות שהמערכת נותנת לו. זה קשה. אני במרפאות חוץ, במחלקות, במרפאות הקהילה. אורי, גם לא מלמדים אותם. בואו נודה באמת. לא מלמדים אותם מספיק. נכון, יש קורסים, הם מאוד מאוד קטנים, זה משהו שהוא נורא חד פעמי, אולי בבית ספר לרפואה. אם אין להם באמת, תוך כדי ההתמחות, מי שבאמת בא ומאמין בזה, וחושב שזה חלק מהותי מלהיות רופאה או רופא, אז הם לא יקבלו את המידע הזה לאורך הדרך, הם לא ידעו איך לעשות את זה. נכון, בדיוק, אתה צודק. גם אם יקבלו את המידע, הם לא יקבלו את הכלים. זה הבחנה מדויקת ונכונה, וזה אני חושבת חלק ממה שאנחנו רוצים לעשות פה. כלומר, שהנושא של שיתוף מטופלים לא יהיה משהו שאנחנו צריכים לשכנע אנשים לעשות, אלא שיום אחד נשב באיזה פאנל, או לא נגיע בתור מטופלים, אני לא יודעת אם אני רוצה. אני רוצה להגיד את זה אחרת. ניכנס למרפאה וזה יהיה ככה. כן. זה יהיה הסטנדרט. אז אני לא רציתי להגיד ניכנס למרפאה, אני מעדיפה לא להיכנס למרפאות. לא, תקשיבי, אנחנו ניכנס למרפאה, זה בסדר, אין מה לעשות, עובדתית. בסוף אנחנו ניכנס למרפאה. אפילו בשביל שפעת. גם על שפעת, יש הרבה מאוד מקומות. אני חושב שבהרבה מקומות אני נכנס היום, ואני מרגיש את זה יותר. אין מה לעשות. ולעומת זאת יש הרבה מקומות שלא, נכון, לא, אני אומר, אני מרגיש את זה יותר. עכשיו, יכול להיות שגם אני, בגלל שאני אופטימיסט ומדבר על זה, אז אני קולט סימנים הרבה יותר דקים של הדבר הזה, או מנסה ליצוק תוכן כזה לתוך הדבר הזה. אנחנו רגישים לזה יותר. אבל גם הרגישות הזו היא באה גם לצד השני. אני למשל, ממש בתקופה האחרונה, אני חלק מאיזושהי עמותת חולים, שביקשה להשתתף בכנס של רופאים, כנס מקצועי של רופאים, וקיבלה בלוק, האם אימא של הבלוקים לפנים. אפרופו, במשהו שהוא נשי בעיקרו. נכון, שזה בכלל... אתה יודע, וקיבלנו את התירוצים הרגילים, שזה הזמן למינגלינג של הרופאים, ויהיו שם תיאורי מקרים, וזה לא נעים שבני משפחה או הורים נמצאים שם, וכו' וכו', אבל בסופו של דבר, זה אותו פטרנליזם ישן, של אנחנו יודעים יותר טוב, וכדאי שלא תהיו שם, כי אתם עלולים להיכנס להיסטריה, או יותר נכון עלולות, ממה שתשמעו. זה חלק מהעניין הזה, עדיין שם במערכת הבריאות. אני כן שמחה לומר שהרבה מאוד מהרופאות והרופאים שלא מנהלים את אותו כנס, זעמו על זה שהם שמעו שזו הייתה החלטה, וזה סימן של שינוי, כי רק לפני 2, 3, 4, אנחנו חווינו הרבה מאוד עמותות שביקשו להיות חלק מכנסים כאלה, קיבלו בלוק, ואף אחד לא התווכח עם ההחלטה הזו. אני מסכים. דיון ארוך. אני פותחת לך. כן, כל 3 שניות נצטרך לעשות עוד פרק, אבל
נכון, אבל אם אני רוצה לחזור לנשים, אנחנו עדיין במקום שבו זה עדיין קורה, הנושא הזה, כמו שאת תיארת. אנחנו כן רואים שינוי, נגיד, בעולם הגינקולוגיה יש הרבה יותר נשים, ותור לרופאה האישה הוא תור בבעיה, בגלל שאין מספיק. אני אגיד יותר מזה, השכר של רופאות נשים הוא גבוה יותר בתחום הגינקולוגיה, בגלל שהן כל כך מבוקשות. וואלה, זה לא ידעתי. כן. הנה, לפחות זה עובד משהו אחד. נכון. אפרופו בקהילה, כי בדיוק אמרתי שבבית חולים ובקהילה יש הפרשי שכר. נכון, משמעותיים. אז רופאות גינקולוגיות בקהילה, יש רצון מאוד גדול של נשים להיבדק על ידי גינקולוגית ולא על ידי גינקולוג, וזה קשור בדיוק לאותו נשים לגופן. בסוף נשים חוו לאורך השנים תחושות מאוד לא נעימות כשהם הגיעו להיבדק על ידי רופא. גבר לא תמיד בכוונה, כן? היו גם מקרי הקיצון של הטרדות מיניות וכו' וכו', אבל לפעמים בחוסר רגישות או בחוסר הבנה. בעצם הסיטואציה, זו סיטואציה מאוד מאוד מורכבת. נכון. לא קל להיחשף בפני אדם זר, בטח בדברים האלה, זה סופר מורכב. זה הרבה יותר מורכב מזה. אני שמעתי לאחרונה על הכיסא הגינקולוג, שהוא הונדס בצורה כזו שתהיה נוחה לרופא, ולאו דווקא נוחה לאישה שעליו. זה, וואלה, נכון, זה ברור לי. עכשיו זה ברור לי, כן. כן, אז נכון, אז עכשיו יש, הנה, אנחנו מדברים על עולמות של טק, אז עכשיו כבר יש מיזם טכנולוגי שמייצר בעצם דרך לבדיקה נוחה יותר של נשים אצל גינקולוג או גינקולוגית, לא משנה. אבל זה בדיוק... זאת אומרת שיהיה נוח גם לאנשים וגם ייתן מענה לצרכים הרפואיים? בהחלט, כן. וואו. והנה, זה אימפאורמנט, זה בדיוק זה. זו העצמה של מטופלים. איזה מטורף זה. מעניין מתי המציאו את הכיסאות האלה בצורה הזאת. אני מניח שזה יודעת, קשור איכשהו בטח למקומות אפלים כאלה. כן, נראה לי שזה מקום אפל מאוד. מי שראה או ישב אי פעם, ראתה או ישבה אי פעם על הכיסא הזה, יודעת שזה מאז. הסצנה שגברים צריכים לדמיין זה שרוס עולה על השולחן, שם את הרגליים שלו בדבר הזה של הלידה, ונכנס מישהו, ואז הוא מנסה לצאת מזה, ואז מבינים כמה זה לא נוח וחושפני. נכון, אבל זה בדיוק העולמות, שוב, גם שהטכנולוגיה נכנסת אליהם לתחום העצמת מטופלים, גם שנשים בעצמן אומרות, די, כאילו עד כאן יש גבול, סבבה, היה לכם נוח, יופי, אנחנו גם לא רוצות אתכם הגברים שתבדקו אותנו, אנחנו רוצות שיהיה לנו נעים ונוח בסיטואציה המאוד לא נעימה הזו, וגם אנחנו רוצות שיהיה לנו נוח לשבת בזמן שבודקים אותנו. אני מקווה מאוד, אני אגיד משהו, אני מבין למה זה מאוד נוח עם נשים, ואני מבין למה יש נטייה של נשים יותר לדבר הזה, אני מאוד מקווה שזה לא יהפוך להיות איזה איסור כזה, או משהו כזה. אני לא חושבת שזה הכיוון, ועובדה שיש עוד הרבה מאוד נשים שלא יחליפו לעולם את הגינקולוג שלהם. יש גינקולוגים מאוד מצליחים. כמו הספר. כן, בסופו של דבר, אבל אני כן מבינה נשים שמחליטות שבוחרות ללכת לגינקולוגית ולא לגינקולוג. שוב, יש פה גם הרבה נושאים שאנחנו לא מדברים עליהם בכלל, אבל נושאים של טראומה מינית שמקשים על הסיטואציה. זה דברים שרק עכשיו בשנים האחרונות מקבלים איזושהי הכרה. כל ההתייחסות הזאת לאיברי המין הנשיים הם עולם מלא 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 תעוקה וקושי, ואני בטוח שכשבאים... לא אצל כולן, אבל מי שעברו טראומה לחלוטין... כעניין חברתי, זה מקום, אתה יודע, זה מקום שריכז... רגיש לגעת בו, נכון. אני מדבר ברמה התרבותית, החברתית, אנחנו יודעים שנשים סובלות מניקור מעצמן, במובן הזה, כי החברה מנוכרת לדבר הזה, אז אני בטוח שזה בא לעולמות האלה, שזה עולם מאוד חשוף ופגיע, זה הופך להיות עוד יותר רגיש. נכון, אז גם פה באמת יש שינוי משמעותי, ואני חושבת שהשינוי הזה נובע מהמון גורמים. אמרנו קודם, גם זה שעולם הרפואה הופך להיות יותר ויותר נשי, נקרא לו, גם זה שנשים בעצמן כבר דורשות רפואה שיותר מותאמת להן, כל התנועה הפמיניסטית, וגם התנועה של העצמת מטופלים, אם בסוף חלק מזה, או מטופלות במקרה הזה. לא, לגמרי, ואני ממליץ מאוד, כנסו לנשים לגופם בעברית, תחפשו את הספר, העמותה עצמה עושה עבודה. תקראו את הבלוג של אורי. כן, תקראו את הבלוג שלי, אם אתם רוצות, או רוצים. גם העמותה עצמה, נשים לגופם, עושה פעילות מאוד מדהימה, צריך להיכנס לאתר ולראות, הם עושות סדנאות ותהליכים ברחבי הארץ, בתחום הזה, גם בתחום של מיעוטים, גם בתחום של נשים, בהמון המון תחומים, ושווה להכיר.
זהו, נראה לי, דיברנו הרבה. כן. טוב, אז אנחנו מסיימים... כיאה לנו. נכון, מסיימים עוד פרק ונסיים אותו בבקשה. דרגו אותנו. שתפו עם חברים וחברות, שתפו עם רופאים ורופאות, שתפו עם אנשי משרד כלשהו בממשלה, כל מי שישמע את הבלוג הזה. את הפודקאסט. את הפודקאסט הזה, אנחנו נרוויח וגם הוא והיא. דרגו אותנו, אם אתם לא אוהבים, שלחו לנו הודעה. יאללה, ביי. ביי.